Sale la mujer, yo me mato. Jersey. Jersey Nuna. Lo gusto, Nuni. Vuelve a el chicha. ¿Qué? ¿Ya te salta de más? ¿Efa salta? ¿Salta? ¿Tututi? ¿Salta Nuni? ¿Leo, tío, tío? זהו, אמא הלכה, נמאס לה, הלכה לשתות. וסטלה נשאר פה לבד. סטלה נוני. איפה סטלה? איפה סטלה? סטלה פתח עיניים ומסתכל פתאום לאן הוא הולך. כן, היום פתחנו עיניים. כן, בוא, מאמי. בוא, סטלה. בוא, מאמה. סטלה. בוא, מאמה. סטלה. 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 אבל אני צריכה לראות אותך שהוא מגיבה. סטלה!